אחר מעשה. הנה, רשמנו. מיכל, תודה, ורק שנהיה בריאים, כי זה מוביל אותי גם לנושא הבא שלנו, השפעת פה, בגדול. שר בריאות ליצמן אומר שבתי החולים בעומס יתר משום שהציבור לא ממהר להתחסן. אנחנו לא נדבר על נכונות הקביעה הזו, אבל אין ספק, זה עובדה שהשפעת מתפשטת, ולא רק אצלנו. דוקטור תמי בן ידידיה, מדענית ראשית בחברה, תכף תגידי לנו את השם, שמפתחת חיסון אוניברסלי מפני שפעת. שלום לך. איך אומרים? ביונד וקס? ביונד וקס, נכון. זו חברה שמפתחת חיסון לשפעת, חיסון אוניברסלי, שהוא מעבר לחיסון הקיים, הוא טוב יותר מהחיסונים הקיימים היום. באמת ליצמן דיבר היום והאשים את האנשים שלא באים לקחת חיסונים, ולכן יש תחלואה כל כך גדולה בשפעת. ואני לא כל כך מסכימה איתו. זאת אומרת, השפעת באה כל שנה, תוקפת פלחים רחבים באוכלוסייה, אחוזים גבוהים של אנשים מבוגרים שכן מקבלים את החיסון, עדיין חולים. לדוגמה בארצות הברית, יש 23,000 אנשים שמתים כל שנה משפעת, 21,000 מתוכם, 90% הם הזקנים, זאת אומרת שהם כן התחסנו, ובכל זאת התחלואה והתמותה הם גבוהים. כי אפילו מי שלא מבין בתחום יודע שהחיסון שאנחנו מקבלים, וזה לגמרי נאמר במפורש, הוא לא לכל הזנים שיש. החיסון שאנחנו מקבלים היום מבוסס על זנים שהיו בשנים קודמות, ולכן כמובן שהוא לא יכול לדעת איזה זנים יהיו בשנים הבאות. זה המורכבות של וירוס השפעת, שהוא משתנה כל שנה, כל שנה באים זנים חדשים שאי אפשר לדעת מראש מה הם יהיו, ולכן זה כאילו לצאת למלחמה הבאה עם נשק של המלחמה משנה קודמת, ולכן יעילות החיסונים היא נמוכה, עם באזור 40%, 50% לאורך השנים. לפני שנתיים הייתה שנה גרועה במיוחד, ואז זה ירד, היה אפילו 20% יעילות של החיסון בכלל האוכלוסייה, ורק 9% אצל האנשים המבוגרים. אז איך אתם יוצאים למלחמה בעתיד לכל הזנים, כשכמו שאת אומרת, מסתכלים כל הזמן אחורה? אז זה בדיוק הרעיון, שאנחנו מפתחים חיסון שהוא חיסון אוניברסלי לשפעת, חיסון שבעצם מתייחס למכנה המשותף של כל הווירוסים של השפעת. כי מה שחיסון עושה, הוא מלמד את מערכת החיסון שלנו להכיר את הווירוס, וכשהוא מגיע היא מוכנה, מגיבה נגדו ומחסלת אותו לפני שמתפתחת מחלה. זה עבד בהצלחה עם הרבה מאוד מחלות שכבר לא נמצאות היום בעולם המערבי, ובעינינו אין שום סיבה שגם השפעת לא תהיה כזאת מחלה שאפשר למגר אותה, או לפחות להפחית את התחלואה הזאת באופן משמעותי. אז מתי אפשר יהיה לקבל כזה חיסון אוניברסלי? החברה שלנו כבר מאוד מתקדמת מבחינת הניסויים בבני אדם. היו לנו כבר 700 אנשים בניסויים. ראינו שהניסוי הוא מאוד בטוח, הוא מאוד יעיל. אנחנו מתכוונים בשנת 2018 להיכנס לניסוי האחרון, פאזה שלישית של הניסויים הקליניים בבני אדם. וזמן קצר אחר כך הוא כבר יהיה בשוק. טוב, אז אנחנו מחכים לעדכונים, ובאמת שנהיה בריאים. תודה רבה לך, דוקטור בן ידידיה. תודה לך. ועוד לפני שניפרד, אליוז...